שלום, אני יובל, והיום אני אלמד אתכם איך לעשות צמידים. זה מאוד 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 פשוט, אז אפשר גם בידיים ואני אלמד אתכם על הדבר הזה. אוקיי, שמים את זה פה. אוקיי, שמים את זה פה. אתם עושים כיפול כזה של 8 ושמים עוד 2. ככה. עכשיו לוקחים איזה גומיות אתם לוקחים איזה גומיות שאתם רוצים. נגיד אני אקח את הירוק והכתום. הירוק אני שם פה. כאילו, אתם יכולים לקנות את הערכה בכל מקום כמעט שיש את זה. אוקיי, אתם שמים את הירוק ואז שמים עוד פעם, מורידים, שמים את הכתום. עכשיו, אתם לוקחים את הדבר הזה, יש לי אותו פה, שנייה. אני לא מוצאת אותו, שנייה. הנה הוא. אוקיי, הנה, זה הדבר הזה. שאיתו אתם לוקחים את 8, הסגול מפה, תראו, מפה את הסגול, מעלים למעלה, צד שני, מעלים. זהו, עכשיו, מה שהורדתם, העליתם סגול, אתם שמים כאן סגול. אחרי זה אתם באים מהלמטה, לוקחים את הירוק, שמים, ירוק צד שני, שמים, מורידים. אוקיי? ומותחים. עכשיו, העליתם ירוק, ושמים ירוק. וככה וככה והלאה והלאה והלאה. עכשיו תראו, יש מלא ככה צמידים ודברים שיכולים לעשות. הנה עכשיו הילד כתום, אני שמה כתום. ואני עושה את זה ככה בצבעי הקשת. ואתם יכולים לקנות, אתם חייבים לקנות את הערכה בשביל זה. או ערכה או גומיות, אתם צריכים להחליט, אבל חייבים אחד מהם. בגלל שזה קשה בלי ככה. אז אתם יכולים, או גומיות, אם אין לכם גומיות, אתם יכולים, איך תעשו. הגומיות קיצור זה החלק הכי חשוב פה של התהליך הזה בכלל, בכללי. ככה וככה. וזה עושה את שלו. עכשיו, זה כבר ככה. טוב, אז זה פשוט וקל, וזהו, ככה עושים גומיות. כן, זה מאוד פשוט. ביי.